מזמינה את פרופסור רימרמן מאוניברסיטת חיפה, יושב ראש הקתדרה לרווחה ותכנון חברתי, ואני קוראת לו פשוט בוס. הוא ידבר על ויקיפדיה, על כלי שיש חברתי. צהריים טובים לכולם. אני לקחתי את כל הנושא הזה של הויקיפדיה ככלי אקדמי חשיבתי. אני מלמד אפיסטמולוגיה. אפיסטמולוגיה זה תורת בניית הידע. תורת בניית הידע. וניסיתי לראות כיצד אני יכול להשתמש בויקיפדיה כאמצעי לטיפול בבעיה מאוד מאוד משמעותית. יש פה אמירם, אנחנו מכירים הרבה מאוד שנים, עמיקם, ואנחנו בתחום הזה של ההדרה, תחום ההדרה הוא אחד התחומים המשמעותיים ביותר. למעשה רוב האנשים שמדברים על הדרה לא מכירים את השורשים של המונח הדרה. הדרה יש לה ביטוי, ולפחות בתחום המוגבלויות, יש לה היסטוריה ארוכת שנים. אגב, מי שמסתכל בספר ויקרא, רואה שם שני פרקים שעוסקים בהדרה. אחד מדבר על לא לשים מכשול בפני פיסח. עיוור. הפרק הבא מדבר על העובדה שאדם בעל מוגבלות לא יכול להיות כהן. יש לו 10 סימנים שונים, כולל אפילו צלקת. זאת אומרת, הדואליות הזאת של ההדרה היא מאוד מאוד משמעותית. והיא עוברת פרשנות במהלך השנים, היסטורית. בתקופתנו היא מקבלת יותר ביטוי, יותר מודע, יותר אקספרסיבי, מאשר אנחנו מכירים אותה קודם. אבל יש פה שתי אסכולות, שאני חושב שוויקיפדיה בסופו של דבר מטפלת בה, בצורה זו או אחרת, אולי היא לא התכוונה לכך. דרך אחת להסתכל על הדרה, הוא להסתכל על יחס של פחיתות, של דוולואציה של האחר, של השונה. והוא בדרך כלל מכתיב גם אחר כך מתן תשומת לב מועטה, מתן שירותים מופחתים, מתן קצבאות נמוכות יותר, יחס שונה. אבל יש גישה אירופאית שהיא די מובלת על ידי הצרפתים והאנגלים, יותר הגישה הסוציאל דמוקרטית, שרואה בהדרה בעצם חוסר רגולציה וחוסר אלוקציה של ידע ומשאבים לגבי אוכלוסיות. והיא בעצם אחת הסוגיות המשמעותיות שמקורות הידע ומקורות המשאבים בעצם לא מחולקים באופן שווה. אחת הבעיות שלה היא שהיא, ולכן יש פה ויכוח מאוד גדול האם תפקיד המדינה הוא להיות הרגולטור שיעשה את הדברים האלה, או שהרגולציה צריכה לבוא מתוכנו. זה שאלות שקשורות למדע המדינה בהחלט. אוקיי, אם נסתכל על המדיה, הרי אנחנו בעצם מדברים על המדיה כדבר מאוד מאוד מרכזי. המדיה, אני טיפלתי באחרונה, צריך להופיע ספר שלי, זה לא פרסומת, שעוסק בשאלה מאוד מעניינת, כיצד אפשר להתמודד עם הדרה. לא הכנסתי גם ויקיפדיה כאמצעי, זה היה מין תרגיל כרגע שעשיתי אותו, אבל בהחלט במהדורה המתוקנת, אכניס את ויקיפדיה כאחד האמצעים המשמעותיים לטיפול בהדרה. הזירה של המדיה היא זירה מאוד מאוד משמעותית, כי המדיה היא מצד אחד שוטלת סטריאוטיפים, היא חיה מסטריאוטיפים, היא חיה מתבניות, מדעות דומות, כי היא צריכה למכור ספרים, היא צריכה למכור דעות, היא צריכה, תסתכלו על הוליווד, הוליווד זה למעשה הסטיגמטור מספר אחד הייתי אומר בעולם, כי הוא בונה הכל על אימג'ס של דוולואציה. ולמעשה המדיה הוא גם הסיכוי, הוא הסיכון והסיכוי, וזה בדיוק הדואליות הזאת שאנחנו מדברים עליה כל הזמן, שבעצם אנחנו צריכים להתמודד פה עם סוגיות מאוד משמעותיות של דואליות. מצד אחד סיכוי שאני יכול באמצעות המדיה, המיקרופון זה בהחלט אחד האמצעים, לגרום לכך לדיסמיניישן של ידע,
לפריסה של ידע. מצד שני, המדיה לצורך קיומי צריכה גם לשרד וצריכה למכור כל מיני אלמנטים שירתקו אותה, שירתקו את הציבור אליה. ולכן היא יוצרת סטריאוטיפים לא מתוך רצון רק להדיר, אלא גם מתוך צורך קיומי. אם נסתכל על הבעיה המרכזית שלנו היום, וטל דיברה על זה בצורה מאוד רחבת, היא הבעיה של הפער הדיגיטלי. הפער הדיגיטלי הוא למעשה הבעיה המרכזית. פעם סברנו לפני איזה 20 שנה שכתבנו טקסטים, אמרנו שטכנולוגיה תצמצם פערים. הייתה איזו אמונה שעל ידי זה שאני אצור נגישות של אנשים לטכנולוגיה, אני אפתור את כל בעיות היקום. אני אצמצם פערים חברתיים וכו' וכו'. אבל למעשה אנחנו יודעים היום, גם מתוך מחקרים שביצענו, שהפער הבסיסי הוא לא מצמצם, הוא מתרחב. הוא מתרחב משום שהקצב המסחרר של הפתיחה של הידע הטכנולוגי הוא בעצם דוחף אנשים שיש להם פחות ידע או פחות נגישות, או אנשים שלא זכו לאפשרויות, הם הולכים ומגבירים את הפער. ובאמת הפער, טל תראה את זה יפה, הפער הוא לא רק פער בתשתיות, שזה הדבר היותר קל לעשות, אלא מחשב לכל ילד, אתם זוכרים את המחשב לכל ילד? אגב, זה הסיסמאות מתחלפות, בין זה המכונית לכל פועל. הדברים האלה מתחלפים. בסופו של דבר, הבעיה היותר משמעותית היא הבערות הטכנולוגית. ופה, לדעתי, אחת מנקודות התורפה המשמעותיות. באופן מפתיע, השוק האירופאי טיפל באחת האמנות החשובות ביותר, אני לא יודע אם מכירים את האמנה, אמנת ריגה. אמנת ריגה 2006 היא אחת האמנות החשובות ביותר להתמודדות עם הפער הדיגיטלי. אמנת ריגה ניסתה להציב שישה יעדים או שישה תחומים שבהם יש לטפל בפער הטכנולוגי. באופן מפתיע, אני לא רוצה בגלל קוצר הזמן, יש לנו שלושה אלמנטים שוויקיפדיה עוסקת בהם. אחד, e-accessibility and usability, שימושיות. שימושיות ונגישות. שהוא למעשה אחד הבעיות המשמעותיות ביותר. הדבר השני הוא literacy. זאת אומרת, בערות, היכולת להיות, להציב מידע שהוא שווה לכולם. שהוא לא נחלת של אליטיסטים. הדבר השלישי, והוא בעיניי החשוב ביותר מהשלושה, הוא הנושא של הדייברסיטי. זאת אומרת, האפשרות, מה שטל קצת נגעה בזה, היכולת שידע, להציב ידע שהוא בא לידי ביטוי רב תרבותי. ופה, כך במה מוסגר, אני אומר שדווקא יש לנו הרבה מאוד בעיות סביב הנושא של דייברסיטי והשתתפות. משום שאחת הדוגמאות היותר נפלאות, אם היה לנו זמן לדבר על זה, הוא הנושא של דף קלצ'ר, של תרבות החרשות, שהיא נלחמת נגד השתלים ונגד הטכנולוגיה לצורך שימור שפה, למשל, שפת סימנים. אז יש פה בהחלט בעיה שהדייברסיטי, או הרב גוניות הזאת, היא בהחלט אחת הבעיות שצריך להתמודד איתה. משום שהיא נשמעת מאוד טוב, דייברסיטי, אבל דייברסיטי הוא גם יוצר פלוקטה, הוא יוצר גם פערים לא קטנים וגם לפעמים גם המון אנרגיות שליליות. עכשיו לקחתי את ההגדרה של ויקיפדיה ואני חייב להגיד שבאמת שלושת הסעיפים, 3, 4 ו-5 של אמנת ריגה, אולי לא התכוון המשורר, הם בהחלט מופיעים באים לידי ביטוי בויקיפדיה. וכי היא מודדת נגישות, שימוש, מפחיתה בערות דיגיטלית, מאפשרת השתתפות חברתית, תרבותית מרבית. אז הייתי אומר, זה בהחלט יש פה לינקג' לאמנה, אולי אחת החשובות שהוצבה בעשור האחרון. יש לזה המשכיות, אם היה לנו זמן, הייתי יכול לדבר על ההתפתחויות האמריקאיות ואירופאיות של אמנת ריגה. מה אם כך תרומתה של הויקיפדיה לאנשים עם מוגבלות, אחרי שאני עובר את הפילטר של הדרה? אז קודם כל, הנגשה של מידע באופן פשוט וברור. מי שמעיין בויקיפדיה רואה שהערכים הם מאוד
פשוטים וברורים, בניגוד גמור לאנציקלופדיות שאנחנו כתבנו ערכים בהם, גם טל כתבה כמה ערכים באנציקלופדיה האמריקאית, ששם דווקא הקוד הוא איך להכניס יותר סיבוך ויותר טרמינולוגיות לא ברורות, כי זה מזכה אותך ברפרנסס, כן? הדרת השתתפות, שכן כל אחד יכול לתרום להבניית הידע, שזה דבר שהוא נוגד לחלוטין אנציקלופדיות, כי אנציקלופדיה בעצם ניתנת למומחה שכותב את הטרם, כן? זה נעשה על ידי אדם אחד. בניית עולם מושגים עדכני ומתקדם, נטול סטריאוטיפים ודעות דומות, משום שהכל הוא חשוף לשיפוט בעצם, למה שנקרא דיון. אתה בעצם יכול כל הזמן לעבור תהליכי שיפוט, שם את הערך באנציקלופדיה האמריקאית, תשנה אותו במהדורה הבאה, אם בכלל, אם נוכל לשנות אותו. כאן יש פה אפשרות לדיאלוג, לשינוי, וחלק מהבעיות הן בעיות ערכיות. כי אנחנו לא אכחיד שיש שליטה מאוד גדולה בתחום מוגבלויות של תחום הרפואה, שהוא מאוד מאוד רסטריקטד והוא מאוד מאוד פטרנליסטי. הוא לא נותן לאנשים לבטא את חוויית המוגבלות שלהם, או איך הם רואים את זה בפרספקטיבה שלהם. לכן, לדעתי המשימה החשובה ביותר היא בניית תרבות דיגיטלית בקרב אנשים מוגבלויות. אגב, אני רוצה להגיד שמדובר פה במיליון וחצי אנשים במדינת ישראל, רק שיש להם מוגבלויות שונות. ואלה דורשים שני תנאים, תנאים מוקדמים, וראיתי את הברושור, דרור, ואני רואה שיש פה ממש חפיפה. אחת זה מודעות והנחלת מיומנות השימוש בוויקיפדיה, שאני רואה שזה דבר שמנסים לעשות, אבל בקרב אנשים מוגבלויות הוא דורש לדעתי חשיבה נוספת. זאת אומרת, כי פה זה אתגר, אני רואה את זה כאתגר. דבר שני, המדינה חייבת להרחיב את התשתיות והתאמות של אנשים מוגבלויות לאינטרנט, משום שקשה לי לראות מצב, דווקא בגלל הצורך בהמון נגישות קצה. יש חשיבות כן השקעה של המדינה, לפחות בפסיליטיס, באפשרויות. וראיתי שם את הספריות הציבוריות וכו' וכו'. אני חושב שזה רק תחילתה של מהפכה. אני חושב שאפשר להציב אתגר מאוד חשוב של הרחבת או הטמעה של הוויקיפדיה בקרב אנשים מוגבלויות שונות, ולאפשר להם בעצם לצמצם פערים. לצמצם פערים, אבל גם לבטא את הקול שלהם. שאלה אחת.